החלום של כל בחור ובחורה שגודלים בבית חבדי, לומדים במסד חבדי, זה שיום אחד גם הם יקימו בית חבד משלהם. שגם הם יהיו חלק מצבא השלוחים של הרבי. בשנת 2004, הרב ליאור ורעייתו הצטרפו ל-4,000 השלוחים של חב"ד בעולם, והחלו להפיץ את האור במועצה האזורית מרחבים. בהתחלה זה היה קשה מאוד. אתה מגיע לסביבה שכל אחד נועץ בך מבט. לא מבין בדיוק בשביל מה הדוס הזה הגיע למושב, מה הוא רוצה מאיתנו. כיום הרב ליאור נשוי עם 4 ילדים ואחרי 6 שנים של פעילויות שוטפות בכל המושבים. יצאנו לשטח על מנת לשמוע מה אומרים התושבים על הפעילות של חב"ד מרחבים. כמה מילים לפני הפעילות של רבי ליאור, את ההורים של רבי ליאור אני מכיר מאשל הנשיא. את הסבא שלו אני מכיר גם מאשל הנשיא, וההיכרות היא עמוקה מאוד. הרב ליאור משקיע ממרצו ומעצמו, הוא לא עוזב אותי לא ביום ולא בלילה, בטלפונים, להגיע ליישוב, בחגים, לעשות פעילויות ולתרום מעצמו למען ילדי המושב. התרשמתי מאוד לטובה מהפעילות ומהפשטות. האהבה שהם אוהבים כל יהודי ולא משנה איפה הוא נמצא. הפעילות הזאת היא שנעשית במועצה אזורית מרחבים. אני רואה איך שליאור מתחיל להשתלב בכל המושבים. אם מושב מסלול למשל, שהם ודעת קצת רחוקים, אין להם הרבה ממש קשר לדעת כמו בגילת או כמו ביטחה או פטיש. ואני רואה ששם ליאור עושה פעילות, אני מוריד בפניו את הכובע. המסורת הזאת תישאר ותישמר, והילדים שלנו יתחנכו ויהיו במסגרת כמו שצריך, שלא יידרדרו למקומות שהם לא צריכים להיות בהם. בית חב"ד זה התשובה הכי טובה שאני יכול לתת להם בינתיים. אני רציתי להגיד רק שחב"ד חב"ד כיפית. אז אני רוצה לציין שהקייטנה הזו לא קייטנה רגילה, אלא קייטנה עם איזשהו ערך מוסף. לא חוזרים מהקייטנה רק עם חוויות וסיפורים, אלא גם עם ערכים ומידות שמקבלים בקייטנה. זו קייטנה שלמרות מחירה הצנוע והנמוך, התמורה שם היא גדולה ורבה. ולפחות אצלנו בבית, בשבועיים האלה של הקייטנה, הבנות היו פשוט מתחרות אחת בשנייה. מי תסדר את הבית, מי תעשה מעשה טוב, מי תעזור לאימא. שלום, אני ליאל אנקרי. לפני גיוס הייתי בהרבה פעולות של בית חב"ד בקיץ, בחורף, בחגים, וחוויה אישית בסוכות, והיה רב שקוראים לו יוני פיין. פשוט נתן כלים מאוד גדולים לחיים הלאה. בית חב"ד חבל על הזמן. הוא בן אדם כל כך מעל אומר, הוא בן אדם שלו לב טוב. יש לו לב רחב, לב זהב. תראה, בית למשל של איזה קשיש, מי הלך לראות אותו? מי דיבר איתו? אבל פתאום בפורים הוא נכנס אליו הביתה, עם איזה קבוצה של 10 אנשים, והוא מקים את הקשיש הזה ועושה איתו מעגל 2. בשביל אותו קשיש, זה בשמיים, הילדים שלו לא באו לעשות לו את החג שמח בפורים. וליאור עם כל הקבוצה שלו עד 12 בלילה מסתובבים, חצי מהם כבר שיכורים, ממשיכים לרקוד בית, בית, לא מוותרים על אף אחד. אז אותו קשיש שהוא שומע פעילות חב"ד, מבחינתו הוא מקום ראשון.
הפעילות שלו מאוד מבורכת. הוא, ברוך השם, הוא מצליח לעשות יש מאין. באמת, הרבה דברים הוא עירים פה בלי תקציב. יכול להגיד לך רק שאולי בכמה מילים האלה למצלמה, המצלמה לא יכולה להכיל את כל הפעילות שמתבצעת פה, כל מה שליאור עושה. זה לא משהו שאתה יכול בשתי מילים לתעד ולהגיד זהו. אני חושב שהיום בית חב"ד במרחבים הוא כתובת והוא בית לכל אחד. בלי הקהילה הנפלאה שמקיפה אותנו לא היינו מצליחים. לכן אני רוצה להגיד לכל אחד מהאנשים שיושבים פה במילה אחת, תודה. בשתי מילים, תודה רבה.